מערכת ה-Image Auto Tracker ותת המערכת Multi-Target Tracker מאפשרות לנו נעילה על מטרות בדומה ל-Point Track ב-F16 ב-TGP. מערכת בנויה משתי מפסקים, מפסק הנעילה, Image Auto Track ו-Offset וה-Spare Switch שבעצם מעביר בין המטרות. אנחנו נשתמש בהגדרות האלה, נעילת מטרה, כפתור הזה, ב-Left Hand Grip, ואותו כפתור למטה, Offset. ובחירה בין המטרות, זה הפרימות, Forward ו-Aft, ב-Right Hand Grip. הנה הכפתור ב-Left Hand Grip, למעלה למטה, והנה הכפתור ב-Right Hand Grip, קדימה אחורה. בואו נראה דוגמה איך זה עובד. נבחר מטרה, נעשה סלו, נלחץ על אופסט, סליחה על אימג' אוטו טראק, בעצם יוצר לנו מייל גייט סביב למטרה. אם נזיז את הסלו ונלחץ על אופסט, זה יחזור למטרה. לחיצה נוספת על אופסט תמחק את המטרה. בואו נבחר שוב מטרה. נזיז, אופסט, לחיצה על אופסט נוספת, מוחק את המטרה. אם נלחץ לחיצה ארוכה על אופסט, המטרה תימחק. כל המטרות יימחקו אפילו. אם נרצה לשנות את המרכוז של המטרה, נזיז קצת, נלחץ לחיצה ארוכה על ה-IAT, והמרכז השתנה. נרצה לבחור כמה מטרות, אחרי שנעלנו נלחץ, נעשה סלול, נלחץ שוב ה-AT על מטרה שנייה, שוב ה-AT, מטרה שלישית, אופסט שיחזור למטרה פריימרי, כרגע היא 3, אם נרצה לשנות את הפריימרי, נשתמש ב-Right Hand Grip, Aft ו-Forward, שיש עוד מטרות. אם המטרה נעלמת מהנעילה, אז לא רואה אותה, אז היא מתחיל להיות, מתחיל לבצר ריבועים מסביב לגייט הזה. בוא נראה דוגמה. הנה ריבועים. עוד פעם. יש לנו עכשיו 3 מטרות. רוצה לבטל את כולם. אופסט לחיצה ארוכה, All Target Deleted.